וואו גיא, אתה יודע, המוזיקה הזאת היא ממש טובה, אבל יש לי משהו עוד יותר טוב. אתה רוצה לשמוע? משהו יותר טוב מלופי, היפ-הופ, רדיו, ביטס טו רילאקס, סלאש סטאדי טו? אני אשמח אומר. אכן כן גיא, יש לי משהו הרבה יותר מרגיע. אני מאוד בספק. קדימו אומר, כל הקהל מסתכל. או, רק שנייה אומר, זה לא התאים של ג'ון סינה על חלילית? אכן כן! וואו! ג'ון סינה! בוב ספוג, אתה מפריע לי לנגן על הקלרינט שני. זה לא כאילו ניגנת טוב, סקווידוויד? לדיין, יא אפס מטומטם, אמא שלך שרמוטה. אני זוהד אותך! זה פשוט, בוב ספוג פשוט צוחק אחרי כל משפט שלו. הוא כזה מרביץ לסקווידוויד בפרצוף ועומד מעליו וצוחק. אז היום יש לנו משהו מאוד מיוחד, כי מסתבר שגוקו אקס אנה פרנק זה דבר. אז חשבתי מי יותר טוב להביא מאשר המעריץ, הפנאטיק של דרגון בול, עומר. נכון עומר? תשמע גיא, אני יכול להגיד בהחלט שאני אכן פנאטיק של דרגון בול, אבל משהו שאני ניסיתי לעשות זה להימנע מהצד הקרינג'י של דרגון בול, בשביל שזה לא יארס לי, בגלל שדרגון בול זה אנימה, אז זה יכול להיארס לי מאוד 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 בקלות. קדימה אומר, אתה לא רוצה לראות את גוקו גיבור האנימה הידוע לשמצא משתלב ביחד עם אירועים היסטוריים כמו אנה פרנק והמחבוא שלה? אני הולך לשבור לך את שתי הברכיים כדי שתלך מצחיק. All of a sudden, a flash of light appeared in the room. And jumped Whoa! Back, stifling a scream. זה גוקו! היי, אנה פרנק, גוקו כאן! לא! היא בת 12! אלי! תפסיקי להפליץ בחדר! די! אחי, היא מתרגשת כמו כולנו. לכם מכאן! זה רק 50 שניות ואנחנו כבר בגוקו מנשק לאנה פרנק את היד. סליחה באמת שגוקו ג'נטלמן. קודם כל, גוקו הוא לא ג'נטלמן. מה? דבר שני, הוא קוף מלוכלך. אוי, אתה לא יכול... עומר, זה סרטון ידידותי למשפחה. אתה לא יכול להגיד רי של סלורז כאלה. אני מצטער, גאי. יא ניגר מזדהן. הוא איך מזיין את היטלר. You can stay in my room as long as you... גוס, אמק, אלי! אתה תמיד דורס את הכל! רגע, חכה, אני אפילו את אותך, תראה. היא יושבת כאן ומלקקת מנורה. Thank you for the invitation. I'll be sure to repay you for it soon. אוי, זה עבר. בליבר אחי, אתה לא יכול לראות את האהבה שיש ביניהם? זה היה ג'ו מפמילי גיא. ג'ו, אני דמיין את ג'ו, אני דמיין את ג'ו מגיע לבית של אנה פרנק בספייס פורטל. אוש, הלו אנה פרנק. הלו אנה פרנק. It appears that the time portal has dropped me here. לא, I'm sorry, I no. That's no. quite all right. No. You know. למה הצוואר שלו כל כך כתוב? זה כאילו דמות מרובלוקס. Wide neck gang, אחי, what the fuck? I'm sorry. Nothing ever goes right. האנימציה פה יותר טובה מדרגון בול סופר, אני חייב לתת קרדיט. גיא, לא. מג'יטי, אוקיי, אבל לא מסופר. Is it Omer? Little did she know, however, that their lives were tied by an unbreakable red string. Oi, va voi. זה כל כך מתוק. גיא. כן, עומר. כשגוקו הופך להיות סופר סיין, גם השערות בביצים שלו הופכות להיות בלונדיניות. Asking the real questions here. שלך. זה היטלר. I will not allow you to leave the house. האנימטור לוקח את זה נורא ברצינות. I'm going to need you to come with me immediately. רגע, רגע, היא פשוט גרה לבד בדירה הזאת? אני מניח שכן. זאת רק היא? האנימציה לא כזאת טובה, גיא. האנימציה... וויד נק. I left my diary upstairs. I gotta get out of here. תהפוך להיות סופר סיין! You can't break those cuffs! Oh, shit! הנאצים כל כך חזקים. נכון, סופר היטלר. זה לא היטלר. זה גוקו! זה גוקו! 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 You came back!
anything for you, my dear. אוי, לא. Our love will never be lost. אוי, לא. Not until the end of time. די, זה כזה לא, זה כזה רציני. Don't read it there! Don't go to Goku! Oh, wow, okay. Fuck. וגוקו אמור להיות זה שלא, רגע. זה מה שקורה אם אתה מתעסק עם האהובה שלי, בן שרמוטה? ג'יזס! נאצי, סקאם! אני לא חושבתי שאני אשמע את גוקו אומרת. הוא פשוט, היא פשוט לוקחת את זה מהיד שלו שמלאה בדם של נאצים. So, you took out all of my men. However, you aren't going to defeat me! Put the... כן. It's come down to this. You and me. Fighting like men. If you admit defeat now, I'll kill you rather painlessly. Oh no! Oh no! He's super Hitler. No, he's really super Hitler. Oh, shit! Goku! תכלס הוא מהגזע הארי, אז הוא יכול לעשות את זה. כן, זה מדעית הגיוני. נכון. Instead, you found a god! And look down at all. Not sure what was going on. Damn, boy. At first, it seemed like her lover would win the battle. But no, she was not so sure. Goku now seems scared of his opponent, and it was for good reason. It's a new season, and that means... I'm not going to fuck this! Not the fuck that! Your fate is sealed, Vickling! No, Goku, I'm going to go down with you. You don't know when to give up, boy! You can hardly walk, and you expect to beat me, Conqueror of Europe! לא, לא. כן, סופר סטיין, נו. לא, אחי, הוא ממשיך. מה? מה? It's for love! My own speed, do not steal! No, hey. You can be a super ultra power Saiyan, can you? That's right. רגע, רגע. איזה שם מדהים. היטלר היה סיין כל הזמן הזה. הוא פשוט בוכה ועומד שם. כן, כי הוא יודע שם איך לשרוד את זה. הוא ניצח את היטלר. וואו! למה הוא ערום? למה הוא ערום? Sword fight. So be it. Frieza, you can't stand against this. אז תודה שצפיתם חבר'ה, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם אל תשכחו לעשות לייק וסאב, ואל תשכחו גם ללכת לבדוק את הערוץ של עומר, למרות שאני לא יכול להגיד זה כי הוא עקף אותי בסאבים. מזל טוב עומר. תודה רבה גיא, כל מי שרואה את זה בבקשה אל תעשו שום דבר ממה שהוא אמר. עוד.